שלום. שלום. רועי חוזר לבית הספר והוא צריך תיק חדש. אחריי. על איזה תיק אתה ממליץ? היום הכי חשוב זה לשמור על הגב של הילד שלך. לכן אני ממליץ על התיק וולקן M61. מסגסוגת טיטניום עם רצועות אורתופדיות שמקלות את הלחץ על החוליות הצוואריות. אוף, לא יודע. למה רועי? יש גם מקום לבקבוק שתייה, סנדוויץ', מה אתה מעשן? קאמל. יש מקום לקופסה מאחורה, עם התקן לפקט. וואו, איזה יופי! סימן טבעי? יופי. תודה. מה לגבי כלי כתיבה? לא, יש לנו, אז תודה. במיוחד בשבילך רועי, סט עפרונות מדהים, שבלחיצה על המחק נשלפת סכין 32 סנטימטר מפלדת על חלד להב משונן עם פנס לד מובנה. וואו, אמא, אני רוצה. סימן טבעי? יופי. ואת כל זה נכניס לקלמר החדש שלך. לא, תודה, יש לו וואו, כבר. מה זה הקלמר הזה? הקלמר גילה. אם המורה חופרת בשיעור, אתה לוחץ פה והופ. וואו, אמא, אני רוצה. סימן טבעי? יופי. יומן. אמא, אני רוצה יומן. מה יומן? במיוחד בשבילך רועי, יומניאק. יש בו טיפים איך לעבור בדיקת ינשוף, איזה פיצוציות מוכרות סמים, ויש בצד גם אנימציה של מכות במועדון. אמא, אני רוצה את זה. לא, אני... סימן טבעי? יופי. טוב, תודה רבה. רגע, מה לגבי ערכת האונס הראשון שלי? אני רוצה. לא. הילד רוצה. אני לא קונה לך את זה. אבל לאסף קנו. אסף בתיכון.